את המבנה שמאחורי התחלנו לבנות לפני 1.5 שבועות בלבד. כן, 1.5 שבועות בלבד, מבנה של 200 מטר, חדר אוכל למכינת בני דוד ביישוב החדש שקם, קדים, בצפון השומרון. 1.5 שבועות, התחלנו לבנות את המבנה ובואו תראו את התוצאה. כאן אנחנו רואים את המטבח של החדר אוכל. חדר האוכל בעצמו, שימו לב, חדר אוכל גדול, מפואר, מוכן להובלה. תראו את איכות הבנייה, אין דברים כאלו. וחדרי שירותים. שתבינו שלפני 1.5 שבועות לא היה פה כלום, רק ברזלים, ועכשיו יש לנו מבנה בנוי, מוכן. חברת ענבה, חברה שבונה מבנים הכי איכותיים, הכי מהירים, הכי טובים בישראל, בלי תחרות בכלל.